יומיים לאחר הרצח הנורא של אסתי אהרונוביץ' הגיעו אנשי היחידה המרכזית נגב לבית החולים סורוקה כדי לחקור את הבא לחשוד ברצח דוקטור גיורא פרי ששב להכרתו. החוקרים הגיעו למחלקה הפנימית ד' בבית החולים ותשאלו במשך שעה את הרופא חשוד ברצח. הם ביקשו לדעת מה קרה ביום ראשון בערב, ופרי, כפי שפרסמנו היום לראשונה, טען בפניהם שוב ושוב שהוא אינו זוכר דבר. נפגשתי איתו אמנם פעמיים, יחד עם זאת מצבו הבריאותי מאוד מאוד מורכב. הוא תשוש, הוא לא בדיוק מבין את הסיטואציה, לכן לא נכנסנו לעומקם של דברים, הוא לא במצב לזה עדיין. במהלך היום נחשף כי אשתו הראשונה של דוקטור פרי התלוננה במשטרת ארצות הברית כבר ב-1992 כי הוא הכה אותה. אשתו השנייה סיפרה שהטריד אותה ועקב אחריה. אני התרעתי כשזה קרה לי לפני 10 שנים שהוא עקב אחריי וכל מה שעברתי, ודיברתי עם אנשים קרובים אליו, למשפחה וחברים, ולא שמו לב. בשבת האחרונה חזר פרי מביקור אצל ילדיו בארצות הברית והחל לחפש דירה בתלמי אליהו קרוב לביתה של אסתי בעקבות הפרידה. חברתה הטובה של אשתו סייעה לו, וביום ראשון בוקר הרצח כתבה לו בוואטסאפ: לדעתי כדאי שתחפש קרוב לעבודה, לפחות לא תצטרך לנסוע הרבה. עצוב לי שזה המצב, ונקווה שיהיה טוב לשניכם, כתבה החברה. גיורא, נעלה, הכל יהיה בסדר, תודה. אני מאמין שלא נצטרך. החברה עונה, הלוואי. אז גיורא עונה לה, אל תדאגי, האהבה תמיד מנצחת. כמה שעות לאחר מכן נטל את האקדח שהוא מחזיק ברישיון, וירה למוות באסתי. הבנתי שהוא התחיל לחפש דירה במושב בימים האחרונים. כן. לדעתי זה היה לא אמיתי. מה? שהוא חיפש דירה. הוא חיפש. הוא אמר לה, אני עוזב. אבל לא באמת, אני חושבת שהוא רצה. החקירה בחדרו של הרופא החשוד ברצח תימשך, והערכה שהוא ישוחרר מבית החולים בימים הקרובים, אולי כבר מחר, ויועבר ישירות לבית המעצר.